אין שבוע שלא שואלים אותי לפחות פעם אחת מהי טכנולוגיית ספיגה אולטרסוניק. אז זוהי טכנולוגיה ייחודית שמאפשרת ייצור תוספי תזונה איכותיים יותר, יעילים יותר, יציבים יותר, עשירים יותר בחומרים פעילים, זמינים ביולוגית הרבה יותר מכל טכנולוגיה אחרת. הגעתי אל כוס תעשיות, המפתחים של הטכנולוגיה, בואו נראה איך קורה כל הקסם הזה. אז מה שאתם רואים כאן מאחוריי זה שילוב של גלי אולטרסוניק, צנטריפוגה וחימום שמייצרים תוספי תזונה עם מספר יתרונות לעומת השיטה המסורתית של הידרואלכוהול. זה מיצוי מהיר של חומרים פעילים, שעות במקום כמה שבועות, והפקת כמויות גדולות שחוסכות זמן, אנרגיה ומשאבים, שמאפשר להם למכור איכות גבוהה במחיר נמוך. שיפור השמירה על רכיבים פעילים, היציבות והפחתת החמצון, מה שמבטיח לנו מוצר נקי איכותי לאורך זמן. מיצוי מקסימלי של חומרים פעילים כ-90% לעומת 70%, והכי חשוב, זמינות ביולוגית גבוהה. הרי המטרה החשובה ביותר של כל תוסף תזונה היא הספיגה לתוך התאים. אין משמעות לכמות או איכות החומרים שאתם מכניסים לגוף אם הם לא מגיעים לתוך התאים. אז תזכרו, בפעם הבאה שאתם מחפשים תוסף תזונה, לא משנה של איזה חברה, תחפשו את הלוגו הזה. ואנשי מקצוע יצרנים סירקו את הברקוד להבין לעומק את יתרונות הטכנולוגיה.